money, money, measure money, measure money, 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 measure money, measure money, money, measure money. טוב, זה סתם. אוקיי, היום אני הולך לעשות סרטון שאני מכין בו. אני מכין בו עוגיות מקמח שקדים. ובואו נתחיל במצרכים. אני צריך להביא את המצרכים. אז אוקיי, דבר ראשון לוקחים קמח שקדים, ממתיק סוכר, וסוכר, עם שני חלבונים. אני אשים אחר כך, וכפית של תמצית שקדים או תמצית וניל. אוקיי. ולקישוט אתם יכולים להביא אבקת סוכר או כל ממתיק שמותר, ואפשר גם לטחון ממתיק שאני הולך לעשות עם זה, את זה עם עוגיות, לא עוגיות, שוקולד, מטבע שוקולד. אוקיי, שמים את כל הדברים. הנה, יש לי כאן משקל. צריך 100 גרם קמח שקדים. אוקיי, שמתי בטעות 101 גרם. לא נורא. עכשיו שמים בתוך הקערה הגדולה שאתם צריכים להביא. כן, לא אמרתי את זה, אבל צריך להביא קערה גדולה כדי לשים בפנים הכל. אז הנה שמים. שמתי. עכשיו צריך 30 גרם של סוכר, או ממתיק סוכר או כל דבר כזה. ועכשיו שמים סוכר. עכשיו אני אשים סוכר. הכל יוצא לי באחד. יצא לי עכשיו 31 גרם של סוכר. לא נורא. מוסיפים. עכשיו צריך 2 חלבונים. במקרה הזה אני לוקח את זה ופשוט שובר את הביצה לזה, ואז כל החלבון נשפך וכל החלבון נשאר בפנים, ואני יכול לקחת אותו לקערה אחרת בצד, וככה העברתי את זה. עכשיו אני צריך עוד אחד. הנה. עכשיו את זה אני לוקח לכאן. ועכשיו האחרון צריך כפית, וצריך עכשיו האחרון כפית תמצית וניל או שקדים. זה תמצית וניל, אני שם קצת נשפך לי, אז אני שם כאן ושופך את השאר זה. אוקיי. ועכשיו עכשיו צריך לערבב את כל הבלילה, את כל מה ששמנו פה ביחד. עכשיו אני אקח שנייה. אוקיי, אז מערבבים את הכל ביחד עד לתערובת אחידה.
צריך גם לראות שמלמטה לא נשאר, כי אז זה לא מתערבב טוב. אוקיי. ואז כשיצא לכם תערובת אחידה, שאמורה להיראות ככה, כאילו זה, אז אחרי זה צריך ליצור עיגולים, או שאפשר גם צורות, מה שאתם רוצים, ונשים בתבנית. אוקיי, אבל שכחתי לומר, אם אתם רוצים לקשט, אז אחרי שאתם שמים תקשטו, אבל עם שוקולד או משהו כזה, אני ממליץ לערבב בפנים, ואז לשים כדי שלא יישרף או משהו כזה. אז אני אשים את זה, צריך לטחון. רגע. אוקיי. אני לוקח, יש לי פה מלא שוקולד, כמו שראיתם בהתחלה שעשיתי מני מזומני. אז שמים את השוקולד, שוברים אותו, פשוט שוברים. לא חייב גם שוקולד של מטבעות, אפשר גם שוקולד רגיל, או משהו כזה, או כל דבר שתרצו. אוקיי, עכשיו צריך לערבב. זה הולך להיות קצת דביק, כי זה עם דברים דביקים, אבל לא נורא. ואז שמים עוגיות, כאילו עושים צורות או עיגולים. נעשה במקרה הזה, נגיד, לא יודע, ירח, חצי ירח, כאילו, כזה, לא יודע אם רואים, אבל עשיתי משהו, זה, אני בינתיים זה שם, ואני אחזור אליכם כשאני אגמור. אוקיי, אז אחרי שסיימנו להכין את העוגיות ולשים אותם איך קוראים לזה? על התבנית, אנחנו נחמם את התנור על חום של 170 מעלות ונאפה למשך 15 דקות. ונאפה 15 דקות עד להזבה קלה של העוגיות, שיהיו קצת זהובות. יכול להיות שגם התנור שלכם מחמם יותר מדי או קצת מדי, אז אתם יכולים לשים גם שעון של קצת פחות, ואז אחרי זה ולבדוק אם זה זיו קצת וזה נראה לכם מוכן, ואז להוציא את זה או להשאיר את זה עוד זמן בתנור. ושכחתי להגיד שעל התבנית תשימו את העוגיות במרחק אחד מהשנייה, לא זוכר, אחת מהשנייה, עוגיה אחת, לא אחת ליד השנייה, כדי שלא יתחברו ביחד, וזהו. אחרי שאנחנו הכנו את העוגיות ושמנו אותם בתנור, ככה זה נראה שלי, אצלי זה נראה ככה. אז ניתם.
וואו. טעים.